שלום, אני בן קומנדיל. בסרטון הזה אנחנו נראה ניוטרון 2 של חברת אייזוטופ. ניוטרון 2 זה חבילה של פלאגינים שמתמצאים בעיקר במיקסינג. ניוטרון 2 מגיע עם איקוולייזר, שתי קומפרסורים, גייט, אקסייטר וטרנסיינט שייפר, שאנחנו יכולים לפתוח אותם כפלאגינים נפרדים או כפלאגין אחד, צ'אנל סטריפ. אז בואו ניגש ישר לעניין. יש לי כאן פרויקט שאני אשמיע קצת ממנו, ואז נראה איך הפלאגין עובדים. אוקיי, מה שנעשה זה, אני רוצה להתמקד כרגע בריתם סקשן, נסגור את כל השאר הערוצים ונפעיל רק את הבאסטופים, וניקח פה איזשהו לופ, זה הלופ. ניכנס למיקסר של לוג'יק, והנה יש לי כאן את הערוץ של הבאס. הערוץ של כל הקבוצה של התופים. קיק. איזושהי פרקשן, סנר, ויש עוד מספר סאונדים שנראה אותם בהמשך. אוקיי, אני אתחיל עם הקיק, ונפתח את ניוטרון 2. זה הניוטרון 2, זה האינטרפייס של הפלאגין. אני רוצה לעבור קצת על האינטרפייס עצמו. מה שיש לנו כאן למעלה, זה למעשה הפרוצסורים, שבאים עם הניוטרון 2. יש לנו גייט, איקוולייזר, שתי קומפרסורים, אקסייטרי וטרנסיינט שייפר. כל פרוססור ניתן להפעיל על ידי הכפתור הזה כאן. ברגע שלוחצים עליו, הוא נהיה בכתום, סימן שזה עובד, או באפור, סימן שזה באוף. אנחנו יכולים להחליף את המיקום של כל פלאגין. פלאגינים באים מצד שמאל לצד ימין, בעצם הסאונד עובר מצד שמאל לצד ימין. כרגע הראשון זה הגייט, איקוולייזר, קומפרסור וכו'. אם אני רוצה כדוגמה שאיקוולייזר יהיה הראשון, לוחצים על הפלאגין ויכולים להזיז אותו לצד שמאל או לצד ימין, בהתאם למה שאנחנו צריכים. חלק הזה כאן, בצד ימין, זה המאסטר סקשן של הפלאגין. יש לנו כפתור של בייפאס, לבל של אינפוט, לבל אוטפוט ולימיטר. הלימיטר מופיע כאן, כי הוא האחרון בשרשרת, למעשה חוץ מהששת הפרוססורים שיש כאן, יש גם את הלימיטר שהוא תמיד אחרון, אנחנו לא יכולים לשנות את המיקום שלו. ברגע שמפעילים את הלימיטר, כאן זה הטרשהולד, ואנחנו יכולים לקבוע את הטרשהולד בהתאם לצרכים. בנוסף לזה יש לנו את הכפתור של בלנס, עם הסאונד הוא סטריאו, left or right, או width, שזה הסטריאו אימג'ר. 100% זה מקסימום סטריאו, מינוס 100% זה הופך את הסאונד למונו. יש לנו כפתור של מונו או סטריאו, שאנחנו יכולים אוטומטית להפוך את הסאונד למונו, פייס, להפוך את הפאזה, וסוואפ זה מחליף בין הלפט לרייט. מה שברייט הופך להיות לפט, מה שבלפט הופך להיות רייט. ברגע שאנחנו מסמנים אחד הפרוססורים, נגיד את האיקוולייזר, ואם אני אפעיל את האיקוולייזר, אנחנו רואים כאן למטה את כל הפונקציות של האיקוולייזר, רואים את כל הבנדים, למעשה יש 8 בנדים, high shelf ו-low shelf, ושני פילטרים, high pass ו-low pass filter. כל הבנדים הם בצבעים, כדי שברגע שנסמן אחד מהם, כאן למטה מופיעים הפרמטרים של הבנד המסומן. אוקיי, אז יש לנו את הקיק. ואחד הפונקציות המאוד נחמדות של הפלאגין זה הכפתור הזה כאן, Learn. ברגע שאנחנו לוחצים על Learn, אנחנו צריכים להפעיל את הסאונד, ואז הפלאגין לומד את הפריקוונסי רספונס של הסאונד שאנחנו משמיעים. אני אעשה את זה.
זה לוקח כמה שניות, ואם אתם שמים לב, כל הבנדים שינו את המקום שלהם, כי הפלאגין זיהה אזורים של תדרים שמומלץ לטפל בהם בצורה אחד או אחרת. וכמו שאתם רואים, הבנדים שינו את המיקום שלהם, עם תדרים מומלצים לטיפול בהתאם למה שהפלאגין זיהה דרך הכפתור הלר. נניח שאני עכשיו רוצה להגביר את הבנד מספר 1, אז יש לנו כאן את הפרמטרים של של הבנד הזה, שתדר, שאנחנו יכולים לקבוע את התדר, גיין, העוצמה, להגביר או להחליש את התדר, וה-Q או הסלופ של הבנד הנבחר. אז כרגע אני רוצה להגביר קצת את הגיין באזור של 64 הרץ, לתת טיפה יותר נפח לקיק, ואני אגדיל טיפה את ה-Q. ה-Q ניתן להגדיר מי הכפתור הזה כאן, או שתי הנקודות האלה פה. אם אנחנו רוצים לשמוע אחד הבנדים בסולו, ברגע שלוחצים play ולוחצים על הכפתור alt ולחיצה על הבנד, אנחנו יכולים לשמוע רק את הבנד שמטפלים בו, שזה גם פיצ'ר מאוד מאוד נוח ונחמד. אני רוצה גם להפעיל את ה-high-pass filter, להפעיל אותו, נשים אותו כאן נגיד ב-30 הרץ, עם סלופ של 24 dB. אוקיי, אני רוצה להשתמש גם ב-high-shell filter, נוריד קצת את חלק מהתדרים הגבוהים, מאזור של 9,000 מרץ ומעלה. עוד פיצ'ר מאוד חשוב בפלאגין, זה האזור הזה שנקרא dynamic mode. אני אקח בנט מספר 5, ואני רוצה להחליש קצת את האזור הזה, שזה אזור של 1.4 קילו הרץ. ואני בכוונה אחליש אותו קצת יותר ממה שבדרך כלל הייתי מחליש. הסיבה לכך היא שעכשיו אני רוצה להפוך את הבנד הזה למצב של דיינמיק מוד. למעשה זה הופך את האיקולייזר לאיקולייזר דינמי, וזה עובד פר בנד. בכל בנד אנחנו יכולים להפעיל את הפונקציה של דיינמיק מוד. הנה למשל כאן בבנד מספר 3 היא לא מופעלת, ובבנד מספר 5 אנחנו כן הפעלנו את זה. דיינמיק מוד אנחנו יכולים להשתמש במצב של דאון או אפ. דאון זה קומפרסור, אפ זה upward expander, וכאן נמצא הפרמטר של ה-threshold. כמו שאתם רואים, יש את הקו הלבן כאן, שמראה לנו בעצם כמה באמת ה-level של הבנד הזה יורד. אף על פי שנתתי הורדה של 11.2 dB, מה שאנחנו רואים שזה בפועל יורד פחות. אם אני רוצה שזה יורד יותר, יותר לכיוון 11.2, אז ניתן יותר threshold, ואז ה-equalizer מוריד יותר מה-level של התדר הנבחר. פונקציה מאוד מאוד טובה, אפשר להשתמש עם זה גם KD10, או לכל מיני תפקידים שאנחנו לא רוצים שיהיה הגברה או הנחתה קבועה. עכשיו אני רוצה לעשות בדיוק אותה פעולה, רק שעם ה-upward expander, ניקח את מספר 3 ונגביר אותו קצת. למעשה זה לתדר שבדיוק אני רוצה להגביר, ניקח איזושהי תדר טיפה יותר נמוך. ואני רוצה להפוך אותה לדיינמיק מוד, לוחצים על הכפתור, והפעם אני אבחר את ה-up, שזה upward expander, כאן זה ה-threshold, ועכשיו כל מה שעובר את ה-threshold מוגבר, שהמקסימום ההגברה יכולה להיות 4.9 דציבל. אם אנחנו רוצים שזה יהיה יותר, נגביר את זה עוד קצת, זה עדיין לא אומר אבל שה-level יעלה במקרה הזה 7.3 dB. אז זה מה שהופך את הדיינמיק EQ למאוד פרקטי, ועם הרבה מאוד אפשרויות למיקסינג מדויק. אחרי האקולייזר אני רוצה לחבר קומפרסור. אני אסמן את הקומפרסור, נפעיל אותו, והקומפרסור של ניוטרון למעשה הוא גם יכול להיות מולטיבנד קומפרסור. הנה כאן זה הקומפרסור הראשון, קומפרסור השני, קומפרסור השלישי, יש שלושה קומפרסורים, אנחנו יכולים להפעיל כל חלק דרך הכפתור של ההפעלה, ועם הקפים האלה אנחנו יכולים לקבוע איפה יהיה הקרוס אובר בין הבנדים השונים. כרגע אני אשתמש רק בבנד אחד,
יש כאן את כל הפרמטרים החשובים בקומפרסור, שזה threshold, ratio, attack, release, makeup gain, והכפתור של mix, שהכפתור mix הופך את הקומפרסור גם לפרלל קומפרסור. 100% זה אנחנו שומעים רק את התוצאה של הקומפרסור, 0% זה בלי הקומפרשן, והכל ביניהם זה בעצם באחוזים של קומפרסיה. הסאונד מתפצל לשניים, ואז יש לנו את הדרי למעשה ואת הווט של הקומפרסור, שזה הופך את זה לפרלל. אני כרגע אשאיר את זה ל-100% קומפרסיה, ואני אשים את העתק על 0, לצורך הדגמה, ואני אתחיל להוריד את הטרשקולד עד שנתחיל לשמוע את הפעולה של הקומפרסור. אוקיי, ניתן קצת יותר ratio. בעצם המטרה שלי היא שהסאונד תהיה יותר מקומפרס, יותר יציף. אני רוצה אבל בכל זאת קצת יותר punch, אז אנחנו נגדיל את העתק. הנה, כמו שאתם שומעים, הפאנץ' או בעצם הקומפרסור מפספס חלק מהסאונד, ואז ככה אנחנו שומעים שפאנץ' כביכול עלה, ואנחנו יכולים לטפל במייקאפ גיין. אני אוריד את זה קצת, כי כאן אנחנו רואים שאני בקליפינג, אז אני לא רוצה להיות בקליפינג, אני אוריד את זה בעצם לכמה שצריכים. אני רוצה גם קצת להשתמש בגייט במקרה הזה, אבל אני אשים את הגייט לפני האיקואלייזר, קודם כל שיהיה גייט, והסיבה שאני רוצה להשתמש בגייט זה שאני רוצה קצת לקצר את הסאונד של הקיק, הוא נשמע לי קצת ארוך מדי, נפעיל את הגייט, וגם הגייט כמו הקומפרסור הוא מולטי בנד, אנחנו בדיוק באותה צורה יכולים להפעיל את השלושת הבנדים השונים, כרגע שוב אני אשתמש רק בבנד אחד, אני אשים את הטרשקולט על 0, עתק על 0, וריליס על 0. למעשה עכשיו אנחנו לא אמורים לשמוע כלום, וזה מה שקורה, כי שום לבל לא עובר את הטרשקולט. ונתחיל להוריד את הטרשקולט, עד שאנחנו שומעים שקצת מהסאונד עובר את הטרשקולט. ובעזרת הריליס, אני כבר למעשה כמה מהסאונד יעבור. כמה ארוך יהיה הסאונד. הנה, נעשה בייפאס, זה הכפתור של הבייפאס. הסאונד קצת התקצר, אפילו אפשר לנסות עוד קצת לקצר אותו, קצת פחות ריליס. כמובן אפשר להשתמש בהולט, זה כבר עניין של מה התוצאה הסופית שאנחנו רוצים להגיע. אם תשימו לב, יש גם מאוד בנוח, אנחנו רואים את בצורה גרפית מה בדיוק קורה מבחינת הגייט, אם עוברים על הקומפרסור, רואים כמה זה מתקמפרס. אוקיי, בשלב הזה נדמה לי שסיימתי עם הקיק. אני מרוצה מהסאונד של הקיק. או פאנצ'י מספיק. עכשיו אנחנו נפתח סאונד נוסף, שזה הסנר. אוקיי, פה בסנר הזה יש איזושהי פאס. אנחנו נשאיר אותו כי זה חלק מהסאונד ונחבר גם את הניוטרון. עכשיו, אם אתם שמים לב, כאן חוץ מהניוטרון אנחנו יכולים לפתוח כל אחד מהפרוססורים של ניוטרון, קומפרסור, איקולייזר, אקסייטר, גייט, טרנסיינט, שייפר בנפרד. אני כרגע אשתמש בטרנסיינט שייפר בלבד. ברגע שפלאגין נפתח, אנחנו יכולים לבחור אחד הפריסטים המוכנים, או לבטל את החלון הזה שלא יפתח יותר, close, וזה ה-transient shaper. Transient shaper זה למעשה, הוא גם multi-band, וזה הדבר המדהים בכל הפלאגינים של ניוטרון, שהרבה מהם הם multi-band, וכרגע אני רוצה להשתמש בשתי בנדים, אחד בנמוכים ואחד בתדרים היותר הגבוהים. אני אתחיל עם הנמוכים, ודווקא בנמוכים אני רוצה קצת להוריד מהעתק של הסאונד. יש לנו פה שלושה אפשרויות של צורת הורדה שונה לפי התצוגה הגרפית. שרפ, מדיום, שזה יותר ליניארי, יותר סמוס. אני אשתמש כרגע במדיום.
אוקיי? בחלק השני אני רוצה דווקא להגביר קצת את הטאק, לעשות טיפה יותר פאנץ' ולהוריד בסוסטיין קצת את האורך של של הטאב. אוקיי, אני אעשה בייפאס לפלאגין. זה פחות או יותר מה שרציתי, קצת לבית מהנפח, מהגוף. אם לא רוצים את זה, אז כמובן אנחנו יכולים לשגזר את העתק. אני אשמע את זה מול הקיק כרגע. כן, נעשה קצת בלנס ביניהם. אני גם רוצה לחבר איקוולייזר, ועוד פעם אני אבחר את הניוטרון בנפרד. ואני רוצה לחבר רק פילטר כרגע, לואו פאס פילטר, כדי להוריד קצת מהתדרים הגבוהים. אפשר גם להוריד חלק מהתדרים הנמוכים שאין צורך בהם. אוקיי, בואו נשמע את הכל ביחד כרגע. עכשיו אני רוצה לטפל בבאס. נפיל שוב את הניוטרון, עוד פעם כפלאגין מלא. וכאן אני רוצה להשתמש באיקוולייזר וקומפרסור. אז כרגע אני אסגור את הקומפרסור, נשתמש בשלב הראשון באיקוולייזר. אני רוצה להוסיף קצת נמוכים, קצת סאבים. ואני רוצה להוריד קצת מהנפח של הבאס, אבל בצורה דינמית. נפעיל את הדינמיק מאוד כאן, קצת פחות טרשקולד, בעצם שיהיה הנחתה עדינה, ולא כל הזמן הנחתה קבועה של 6 דציבל במקרה הזה. אוקיי, ועכשיו אני רוצה להראות עוד פונקציה אחת, מאוד נחמדה בניוטרון 2, הרבה פעמים יש בעיות של מסקינג בין הקיק לבאס, ואני אשים כרגע את הקיק ואת הבאס בסולו, ואני אפתח את הניוטרון. כרגע פתחתי את הניוטרון על הקיק, מה שאנחנו רואים זה הקיק. ובמצב של איקוולייזר יש כאן את הכפתור מסקינג. ברגע שנפעיל אותו, מופיע פה מניו, שאני יכול לבחור עוד ערוץ שעליו מחובר הניוטרון. הבאס שלנו זה רובובאס. תסתכלו כאן למטה, למעשה מה שאנחנו רואים זה האיקוולייזר של הבאס. וכך הרבה יותר נוח לראות את השתי הסאונדים במקביל, ולטפל בכל אחד מהם. אם אני אשנה משהו כאן בחלק הזה, זה אוטומטית ישנה באיקוולייזר של הבאס. הנה, זה האיקוולייזר של הבאס. לדוגמה, אם אני לוקח בנט מספר 5 ומחליש אותו, כמו שאתם רואים, הוא זז אוטומטית בפלאגין של הבאס. אז זה הופך את העבודה להרבה יותר קלה, אם אנחנו רוצים לראות התנגשויות או מצבים בין שתי הסאונדים. אוקיי, אני רוצה נגיד לתת טיפה יותר פרזנס בבאס, אני אשתמש בבנט מספר 7. מספיק מרוצה. אז אני אגזור עכשיו על הפלאגין של הבאס ונפעיל את הקומפרסור. כאן אני אשתמש במולטי בנט קומפרסור. אני אחלק את זה לשתי חלקים, אחד שיטפל בעיקר בנושא של הסאבים, אוקיי? ונשים את זה לאזור של 120 הרץ.
אני אשים את זה בסולו כדי רק לטפל בסאפ, כרגע אני אסגור את הקיק, ואני רוצה יותר לקמפרס את הסאפ הזה כדי שיהיה יותר יציף. מתק יחסית נמוך והרבה ריליס. ואת כל השאר התדרים אני רוצה לקמפרס בנפרד, נשים אותם בסולו, אבל עם קצת פחות קומפרסיה. הלבל עובר ממש קצת את הטרשקולט, ניתן עתק יחסית גבוה. ועכשיו נשמע את השתי הבנדים ביחד. מרגיש לי שהסאפ טיפה יותר חזק ממה שצריך, ובעצם הוא יותר מקומפרס. עם המייקאפ גיין של השתי הבנדים יכולים לכוון את הלבל או את היחס ביניהם. אוקיי, עוד פונקציה מאוד טובה, אנחנו נשתמש בסיידצ'יין. ואני רוצה אבל לעשות סיידצ'יין על הבאס, כשהקיק יפעיל את הסיידצ'יין, אבל רק לבנד הזה מבחינת הקומפרסור. אז כאן יש לי את הסיידצ'יין, ואני אבחר את הקיק שלי, שזה הערוץ הזה, קיק 1 דיפ טק, ואני אפעיל כאן את הסיידצ'יין. ועכשיו מה שניתן, שניתן לו ש... יהיה external full. והנה, כמו שאתם רואים, עכשיו למעשה הקיק מפעיל את הסיידצ'יין של הבאס. שנה קצת את העתק. והנה, כל פעם שיש את הקיק, הבאס מתקמפרס, אבל מה שמתקמפרס זה רק הבנד הזה. בואו נשמע את זה בסולו. עוד קצת פחות רילי שיהיה טיפה יותר פאמפי. אוקיי. בואו נפתח עכשיו את כל התופים. זה הגרופ של התופים. אז קצת יוריד את הפרקשנס, יש פה את השייקר הזה, קצת נוריד אותו. ואני חבר ניוטרון על כל הגרופ של התופים. והפעם אני אשתמש בקומפרסור 2, שההבדל המרכזי שהוא בעצם במצב של וינטג' מוד. וינטג' מוד הופך את הקומפרסור לקומפרסור כביכול אנלוגי, שזה יותר הדמיה של 1176, ויש לנו שלושה מצבים, RMS, פיק וטרו פיק, ש-RMS זיהו לב הוא לפי RMS, פיק זה לפי הפיק וטרו פיק זה לפי טרו פיק. אני לא אכנס ממש לעומק כרגע מה ההבדל בין פיק לטרו פיק, אבל הם די דומים מבחינת התגובה של הקומפרסור. אני רוצה להוציא עוד יותר נפח, עוד יותר אוטפוט מהטופים האלה, ואז אני אשתמש גם בפרלל קומפרשן, אבל קודם כל נקמפרס את הסאונד בצורה שאנחנו רוצים, ונשתמש בדי הרבה קומפרסיה, אפילו עתק אפס, ריליס ארוך. הסאונד יהיה מאוד מקומפרס, אבל עכשיו אני אשתמש בכפתור של המיקס כדי להוסיף את הקומפרסיה בצורה שיהיה כמו פרלל קומפרשן. זאת אומרת, זה לא פוגע בפאנץ' וזה בעיקר מוסיף נפח. ו
ואפילו אפשר להשתמש בלימיטר, כדי לא לתת לסאונד שלא יהיה בקליפינג בשום צורה. אני אשים את הסילינק למינוס 0.2 דיבי, ועכשיו נשמע את זה עם שאר הדברים. אוקיי, עוד מה שאני רוצה לעשות על הגרופ של הטופים, זה להוסיף אקסייטר. אפילו את האקסייטר. אקסייטר גם הוא מולטי בנד, וכרגע אני אשתמש גם בשתי בנדים. בנד אחד יותר לאזור של הנמוכים, נשים את זה בסולו. זה למעשה אקסייטר סטורשן, ואני רוצה להוסיף קצת יותר וורם, ששם תהיה טיפה יותר וורם, ונוסיף קצת דרייב. ובחלק השני, אני רוצה טיפה יותר טייפ סטורשן, נשמע את זה ביחד. הנה בלי אקסייטר ועם האקסייטר הסאונד קצת יותר פתוח, קצת יותר עם קצת סטורשן. אוקיי, הפונקציה האחרונה שאני רוצה להראות בניוטרון זה הטראק אסיסטנט. טראק אסיסטנט זה כלי עזר שיכול לעשות לנו או לבנות לנו פריסט בהתאם לסוג הסאונד ואופי הסאונד שאנחנו רוצים להגיע. אני אבחר כרגע איזושהי סאונד שנוכל לטפל בו. נגיד ניקח כאן, יש את הסאונד הזה של וולדורף. אוקיי. אז יש לנו כרגע פה EQ וקומפרסור, אני אבטל אותם, ואני אקח את הניוטרון. אני אשתמש בטראק אסיסטנט, ברגע שרוקצים על הטראק אסיסטנט, ניוטרון מתחיל לשאול אותנו כל מיני שאלות. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו יכולים לשים את זה על אוטודיטקט, או לבחור אחד הסוגים של ה... סאונדים או סוגי כלי נגינה שיש כאן. אז אין בדיוק את הכלי נגינה שאנחנו רוצים לטפל. אני אבחר other, ואני רוצה שהסאונד תהיה upfront, intensity שיהיה medium, ועכשיו ניוטרון מחכה שאני אנגן את הסאונד, כדי ללמוד את הדווח הדינמי שלו, את הדווח התדרים ועוד כל מיני פרמטרים שנמצאים מבחינת האלגוריתמים של הלמידה שלו. וניוטרון אומר לנו שזה מוכן, אני אסכים, ובעצם בואו נראה מה נעשה. ניוטרון אפיל איקוולייזר שטיפל בתדרים האלה כאן. כמו שאתם רואים, במצב דינמי. בואו נשמע את הסאונד בלי הפלאגין ועם הפלאגין. זה בלי. ועכשיו עם. זה הקומפרסיה שמוטון כיוון והוסיפו אקסייטר. כמובן הדברים האלה הם מצוינים, אבל הם נקודת התחלה. תמיד ניתן לשנות את הכל, לשנות או להתאים את זה יותר למה שאנחנו צריכים, אבל כנקודת התחלה זה תמיד טוב להתחיל עם זה ומומלץ ביותר. כל אחד כמובן שיחליט על עצמו איך הוא רוצה לטפל בזה. אוקיי, למעשה זה רוב הפונקציות של ניוטרון. אז כמו שאמרנו, אנחנו עברנו על הגייט, על האיקוולייזר, קומפרסור 1, קומפרסור 2, שזה יותר הווינטג', אקסייטר
והטרנסיאנט שייפר שראינו בסנר. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. אני אשמח לענות על שאלות. אתם יכולים להוסיף הודעות בתגובות של הסרטון, ואם יש איזושהי שאלות, אני בהחלט יענה. תודה רבה.